שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על חורף בישראל. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להזכיר לכם שאני מעלה סרטון בכל יום שלישי לערוץ, אז שווה להירשם כדי לא לפספס סרטונים חדשים שאני מעלה. חוץ מזה, לכל הסרטונים יש לנו כתוביות גם בעברית וגם באנגלית, אז אל תשכחו להפעיל אותן. ודבר אחרון, אם אני מדבר מהר מדי בשבילכם או שזה לאט מדי, אפשר לשנות את הקצב על ידי ההגדרות ביוטיוב. אז יאללה, בואו נתחיל. הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו לגבי החורף בישראל הוא קרמבו. קרמבו זה סוג של מאכל, סוג של ממתק, שבישראל גם קוראים לו גלידת חורף. במקור הוא הגיע אלינו מדנמרק, אבל כבר הרבה שנים הוא נמצא איתנו כאן בישראל, אז אפשר להגיד שהוא ממש ישראלי. ואלו אחד הדברים שמסמנים את החורף, כי רק בחורף אפשר למצוא קרמבו. בתרבות הפופולרית הישראלית אנחנו יכולים למצוא כל מיני אזכורים לקרמבו, כמו למשל בשיר של להקת כוורת, יש להם שיר שנקרא שיר המכולת, ויש שם משפט, והיא נתנה לי להחזיק לה את הקרמבו, זה דבר אחד. וגם בסרט מבצע סבתא, שאם לא ראיתם אני ממליץ לכם בחום לראות, אז הכינוי של אחת הדמויות הוא קרמבו. אם תראו את הסרט אתם תבינו למה זה הכינוי שלו, סרט ממש מצחיק, שווה לראות. 100 מטר יש רק דרך אחת לשחות בשביל לקבל מדליה. קרמבו, אולי תן איזה טיפ של אלופים, אה? אתה מתחיל הכי מהר שלך, כן. ולאט לאט אתה מגביר. ולגבי קרמבו הדבר החשוב ביותר לשאול הוא איך אתם אוכלים את הקרמבו שלכם. האם אתם אלו שמתחילים קודם עם העוגיה מלמטה, או שאתם אוכלים מלמעלה, מהחלק של הקצפת. אחרי שדיברנו על אוכל שזה תמיד נחמד, אני רוצה שנדבר על משהו קצת פחות נחמד, וזה המבנים בישראל או הבתים בישראל שלא כל כך בנויים לחורף קר. לפעמים אנחנו חווים ימים קרים, אבל בניגוד לאירופה למשל או לצפון אמריקה, שהבתים בנויים כדי לשמור על החום בפנים, אז בישראל הבתים לא כל כך מבודדים, הם לא בנויים כל כך לחורף קר, ולכן למרות שהחורף לא כל כך קר, אז בחלק מהבתים חווים את החורף כדבר מאוד קר. עוד דבר שלא כל כך ערוך לחורף, אלו הן התשתיות בישראל. כמו שאמרתי, החורף בישראל הוא לא כל כך קשה, אבל לפעמים מספיק אירוע של גשם של כמה שעות, ואז יש לנו הצפות בכבישים, חשמל שנופל, אז זה משהו שאנחנו צריכים להשתפר בו בנושא התשתיות בישראל. אחרי שדיברנו על אוכל, על הקרמבו ועל התשתיות בישראל, בואו נדבר קצת על טבע. ישראל מבחינת המיקום שלה מהווה מעין גשר יבשתי בין אירופה, אסיה ואפריקה, ולכן מעל ישראל חולפות מיליונים של ציפורים. כמה? מדברים על בערך 500 מיליון ציפורים בכל עונת נדידה. יש לנו שתי עונות נדידה בכל שנה, אחת היא באביב והשנייה שמתחילה בסתיו וגולשת אל תוך החורף, לחודשים דצמבר וינואר. אחת הציפורים שאנחנו רואים אותן, אז אנחנו יודעים שהחורף בדרך, כי הגיע הסתיו, היא הנחליאלי שמגיעה אלינו כל שנה, וזה סימן שהסתיו הגיע ועוד מעט מגיע חורף. אם אתם בישראל ואתם רוצים לראות מקום של נדידה שרואים בו הרבה ציפורים, אז אחד המקומות המומלצים הוא אגמון החולה בצפון הארץ. לשם מגיעים אנשים מכל העולם שחובבים ציפורים, וזה באמת מקום טוב לראות בו נדידה. עוד דבר שקשור לטבע בישראל זה השיטפונות, תופעה שיורדים כמויות גדולות מאוד של גשמים בבת אחת באזור מדברי. בישראל רוב השטח הוא מדבר, וכשיורדים גשמים בבת אחת, כמות גדולה, אנחנו יכולים לראות שיטפון,
בואו נראה רגע בווידאו איך זה נראה. לראות שיטפון זה דבר מרשים מאוד, אבל יכול להיות גם מסוכן. צריך לדעת איפה להיות, לא להיות במקום שבו המים זורמים, כי הם מתחילים לאט ומהר מהר מתגברים, אז צריך לעשות את זה עם מישהו שיודע ובזהירות. התחלנו באוכל, נסיים באוכל. למעשה זה שילוב בין אוכל לטבע, ואני מדבר על ליקוט פטריות. שלא תחשבו שיש רק מדבר, כמו שציינתי בנושא של שיטפונות. יש לנו גם לא מעט יערות שמהווים מקום מצוין ללקט בו פטריות. יש בישראל המון מינים אכילים, אבל גם מינים לא אכילים ואפילו מינים רעילים. אז כמובן לא ללקט כל פטריה, רק אם יודעים ורק אם מי שיודע. אחת הפטריות הפופולריות בישראל, שדי קל לזהות אותה, היא האורנייה, שגדלה ליד יערות אורנים. ואני באופן אישי מאוד אוהב את הפטריה הזאת, אפשר לעשות איתה הרבה דברים. זה היה הסרטון שלנו היום על חורף ישראלי, ואני רוצה לתת לכם משימה, לכתוב לי בתגובות כל אחד את השם של המדינה שלו, ומשהו ייחודי, משהו מיוחד לגבי המדינה שלו שקשור לחורף. זה יכול להיות משהו שקשור לאוכל, או לתרבות, או לטיולים שעושים. בקיצור, תספרו לי קצת, אני אשמח לשמוע. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לנו לייק, תשתפו עם חברים שלומדים עברית, ואם עוד לא נרשמתם, אז תירשמו לערוץ. נתראה ביום שלישי הבא, יאללה ביי!